אנחנו רוצים להוכיח את משפט הסינוסים שניסחנו בסרטון הקודם. בסרטון הקודם גם שאלתי אתכם שאלה, למה מה שעשינו כבר בסרטון הקודם הוא לא הוכחה מלאה? אם עוד לא חשבתם על זה, תעשו רגע פוז ותפענחו את הנקודה הזאת. זה תרגיל מחשבתי מצוין. אוקיי, בואו נוכיח את המשפט. אז אנחנו רוצים להוכיח את משפט הסינוסים, שכזכור אומר, שאם יש לי שלוש צלעות של משולש, A, B ו-C, וזוויות מולן Alpha, Beta, G, בהתאמה, כלומר Alpha מול A, Beta מול B מול C, אז A חלקי סינוס Alpha זה B חלקי סינוס Beta ושווה ל-C חלקי סינוס גמא. איך תראה ההוכחה? אז הנה הסיבה ללמה מה שעשינו הוא עוד לא ההוכחה המלאה. מה שאנחנו בעצם עשינו, זה הוכחנו את המשפט עבור משולש שבו כל הזוויות הן חדות. משולש כזה. זה נכון שעם כל הפרטים עשינו רק את השוויון הראשון, אבל אם מורידים גובה לצלע אחרת, אפשר גם להוכיח... את השוויון השני, בין אם, מוכ... אם מורידים גובה לצלע A, אז מוכיחים שB חלקי סינוס בטא שווה ל-C חלקי סינוס גמא, ואם מורידים גובה לצלע B, אז מוכיחים ש-A חלקי סינוס אלפא שווה ל-C חלקי סינוס גמא. בכל מקרה זה מסיים את ההוכחה. אבל זה לא מסיים את ההוכחה למשולש כלשהו. צריך עדיין להמשיך את ההוכחה. מה זה אומר להמשיך את ההוכחה? לטפל גם במשולש שנראה ככה. משולש? שהוא לא כל הזוויות חדות. אז הנה משולש ABC עם זוויות מולן בהתאם לניסוח של המשפט, אלפא, בטא וגמא, אבל הפעם יש זווית כהה, בטא. אם עכשיו נוריד גובה לצל ה-C, כמו שעשינו קודם, הוא ינחת מחוץ למשולש. ושני המשולשים שהיו לנו בהוכחה, בחלק הראשון של ההוכחה, כבר לא מופיעים כאן. אז צריך לטפל בנפרד. גם במקרה הזה, כדי להשלים את ההוכחה. בואו נעשה את זה. הפרטים הם מאוד מאוד דומים, יש משהו קטן שצריך לשים לב. אליו. אז בואו נסתכל קודם כל במשולש הגדול שמתקבל, הכחול. במשולש הזה, סינוס של אלפא זה הניצב מול אלפא, H חלקי היתר שלו, B. ואת זה אפשר לכתוב, כמו קודם, ש-H זה B סינוס אלפא. עכשיו תסתכלו במשולש הירוק הזה, גם הוא ישר זווית, כי h הוא גובה, ולכן גם בו אפשר להשתמש בכלי הזה של סינוס, אבל אלפא, בטא וגמא לא מופיעות בו בכלל. מי כן מופיע בו? מופיעה בו הזווית הזאת, שהיא 180 או פאי פחות בטא, הזווית שמשלימה את בטא לפאי או ל-180. אז במשולש הירוק, סינוס של פאי פחות בטא שווה לניצב מול חלקי היתר, כלומר ל-h חלקי a, ולכן את זה אפשר לכתוב ש-H שווה ל-A כפול סינוס של פאי פחות בטא. עכשיו מגיעה הנקודה שצריך לשים לב, היא בסך הכל לא מתוחכמת. מה זה סינוס של פאי פחות בטא? תזכרו שבטא היא זווית כהה. אם זה מעגל היחידה, בטא היא זווית ברביע 2 זווית כהה. מה זה סינוס של פאי פחות בטא? פאי פחות בטא זה 180 פחות בטא, זה זווית שהיא תמונת ראי ברביע 1, וסינוס של פאי פחות בטא, ערך ה-y של נקודת החיתוך עם המעגל, זה אותו דבר כמו סינוס של בטא המקורית. הנה בטא ברביע 2, הנה פאי פחות בטא ברביע 1, והן חולקות את אותו סינוס, את אותו ערך y של נקודת החיתוך. לכן, a כפול סינוס של פאי פחות בטא, זה בדיוק אותו דבר כמו a סינוס בטא. מכאן ממשיכים בדיוק כמו במקרה של משולש עם זוויות חדות. h שווה ל-h, ולכן b סינוס אלפא ו-a סינוס בטא שווים ביניהם. a סינוס בטא שווה ל-b סינוס אלפא, ואת זה אפשר לכתוב באותו כסף כ-a חלקי סינוס אלפא שווה ל-b חלקי סינוס בטא. עכשיו טיפלנו בכל משולש שיכול להיות, בין אם כל הזוויות הן חדות, ובין אם אה, אה, יש לו זווית אה, כהה. חסר עדיין להראות שזה גם שווה ל-C חלקי סינוס גמא, את זה אני משאיר לכם להשלים את הפרטים, השיקולים הם מאוד דומים, ואני משאיר לכם עוד נקודה קטנה, לפצח. הרי אמרנו שהמשפט הזה אמור להיות נכון לכל משולש. טיפלנו במשולש שכל הזוויות חדות, טיפלנו במשולש שיש בו זווית כהה, מה קורה אם המשולש הוא דווקא יהיה לטוב מראש, משולש ישר זווית. בואו תנסו לראות מה קורה למשפט הסינוסים כשמטפלים במשולש ישר זווית.